אנחנו מחפשים בושם לאחותנו. אוקיי. אחות, ילדה בת 18, אוקיי. אבל אנחנו נורא רגישים במשפחה לריחות חזקים. אז אם יש משהו חלש. בסדר. מה אתם אומרות, בנות? לא, אנחנו נלכות על חיוב. בסדר, בבקשה. תראי איך זה. אפשר לשים באוויר? זה הקנת קול, מאוד מעודן, נשאר על הגוף בצורה בלתי רגילה, פרשי מאוד, כמו שאתה אומר, לא ממש נשים באוויר ואתה תריח. אימא'לה, מה קרה? לא הביאתי. נתתי לו להביא, אנחנו מתנהלים לחצות, מישהו בכלל יא, אימא'לה. יש משהו אחר? זה קצת חזק. קצת פחות חזק. אבל למה? למה תגידו לי? מה זה הדבר הזה? פשוט אנחנו רגישים נורא לריחות במשפחה. היא נורא מצטערת, אבל אני גם לא מוכנה לטפל בכם בצורה הזאת. טוב, אז לא ניתן לה בושם. כן, תהיה מאוכזבת אבל. אלא אם כן אתם יודעים מה אתם רוצים. משהו קליל. לאישה? כן. כן, נערה בת 18. ניתן לכם את זה באוויר ותרחו באוויר. שימי רחוק, שלא יקרו. כן, רחוק, אנחנו נורא רגישים. סליחה, אפשר חלק? כן? תודה. בבקשה. אז זה סרט לי. סבבה וקראת איתה. סליחה, אפשר חלק? כן? תודה. בבקשה. מה זה סרט להיות? אני לא מבין. אולי עוד תשקיעו. כל אחד תביא אחד חייתו? רצו חלק. מעניין מה היה לו בקופסה לשליח, אה? מה? לשליח, שהקופסה נפלה, מעניין מה היה לו. שם, נשבר. קופסה? כן, של השליח. אוי. אתה הולך ישר, פונה שמאלה, ואחר כך ממשיך, יש שם שני רמזורים. בפנייה שנייה אתה תפנה ימינה, עד הסוף זה לילינבלום, מקביל אליו זה רחוב דיזינגוף. סלח לי בבקשה, איך אני מגיע לרחוב דיזינגוף? אוקיי, תודה רבה. שלום אדוני. שלום אדוני. דודו מהטלוויזיה. נעים מאוד. באנו לשאול, לעשות איזשהו משאל לגבי הרגלי הקניות של אנשים. מה תכננת לקנות בקניון? רציתי לבוא לפרנטו, כן. לקנות כמה דברים. לא, תגיד שבאת לקנות מעט מאוד דברים, בסדר? באתי לקנות מעט מאוד כן. דברים, ונראה. עם מה אתה רוצה לצאת מהקניון? בכלום. עם כלום? לא, תגיד שאתה רוצה לצאת עם הרבה מוצרים. תגיד שאתה רוצה לצאת עם הרבה מוצרים. אני רוצה לצאת עם הרבה מוצרים, זה כמובן. אוקיי. ומה הדבר שאתה הכי אוהב בקניון פה? מה הכי כיף לך? אתה נכנס? בא לבלות. לא, תגיד המדרגות הנאות, בסדר? מדרגות הנאות. אוקיי, המדרגות הנאות. עכשיו אתה הולך הרבה לקניונים או שאתה... מדי כל שבוע פעם אחת, פעמיים לפחות. לא, תגיד שאתה הולך כל יום, בסדר? אני הולך כל יום. אז אתה הולך כל יום בעצם לקניונים? כן, בטח. אוקיי, ופירות וירקות אתה קונה פה בפנים? קונה, כן. לא, תגיד שאתה לא קונה. לא. אתה לא קונה. אוקיי, והאם אתה אוהב לאכול פה גלידות? כן. לא, תגיד לא. לא. אתה לא אוהב לקנות פה גלידות. לא. אוקיי, ולסיכום, מה אתה מרגיש שאתה נכנס לקניון? אתה מתרגש? נעים כזה. לא, תגיד שאתה מאוד מתרגש. מאוד, בטח מתרגש. אתה מאוד מתרגש. טוב, אני רוצה להודות לך. אוקיי, תודה רבה. תודה. איזה טלוויזיה זה? מהטלוויזיה עם הכפתורים. בסדר גמור. תודה. להתראות.